עכשיו, אני אגיד לך, אני עמד על התאיזם כאלה, ריצ'רד דוקינס, אתה בטח מכיר. כן. עכשיו, זוכר, רוב התואר בביולוגיה שלנו נוסף על הספר הזה. למה? כאילו, מגן אנוכי, זה ספר של ג'יל. כל פעם זרקו כאילו מקומות שלו, כאילו. עכשיו, אני גם מודה. התחלתי לקרוא את הספר, הגיע כמוני מודלים מתמטיים, נשברתי. אבל כל קורס טפטפו והזריקו לי, כמוני ביולוגיות, ביולוגיות של אוכלוסיות, כמוני מתמטיים, הכל מגיע משם. עכשיו, אני זכרתי מהספר, שהוא בסוף הספר, הוא אומר, תיבת המונח, מים. מים. וממנו זה הגיע, התחיל. הרעיון של מים. כן, אז הוא אומר, כאילו, שבעצם רעיון הוא צורת חשיבה, עם משהו שהוא בעצם גם עובר רפליקון. ומתרבה על ידי זה שהוא מדביק אנשים ואז בעצם הרעיון אותה שהם עצם קיום בפני עצמה ומדעית כמו שהוא צדק שהוא אמר שכאילו חיים ריקים וחסר משמעות אלא לשחתר מלאות של רספי בעיני מדעית שזה נכון, מדעית כן, אפשר לדבר על זה כן אז גם המונח של מימטיקה, גם אפשר להצליב את הרבה תחומים אחרים בחיים, שזה בסופו של משהו דפוסי סדר ביקום, אנטרופיה, אבל בשורה, חלק המעשי זה למשל, שמגיע למשל צורות חשיבה או תרבויות, שלמשל כרגע במצב הנוכחי של התפתחות של תרבויות, אז למשל כרגע האסלאם נמצא בגיל ההתבגרות שלו, ובתווך שבין תרבויות, אין רחמים על החיים של המאמינים, ויש מחיר גדול שם. אז כאילו תלמידי סוציולוגיה שלי, התחום מסוכן להתעסק איתו, כי כשאתה מגיע לרמה כזאת של הכללה, אתה יכול להזריק לשם פנים, או לשים לב כל כך הרבה הטיות משלך, שלא קשורות לממים, שזה כבר נהיה, אתה יודע, כל אחד יכול להגיד כל דבר, ו... אז מזכיר, יש איזו הרצאה שמביאה בי חלחלה, שסוזן בלקמור בטט, מימס אין טימס. שאומרת שכאילו, הרפליקון השני הגני, הרפליקון השני זה ממים, שבעצם רענות צורות חשיבה, והרפליקון השלישי זה טימס, כאילו טכנולוגיה. שבעצם הטכנולוגיה משכנעת אותנו, שזה טוב, ועוד כמה שנים אנחנו מתמזגים איתה ביחד. נכון. אבל... טכנולוגיה. אז עכשיו, למה אני אומר את זה? כי מכיוון שאני חמש שנים החיים שלי, ביולוגיה מולקולרית זה לא היה סיסמה, אלא חלק מהשגרת חיים שלי, בבוקר ובערב. עוד עסקתי במעבדה שלא הייתה חזקה ביולוגיה מולקולרית, ואני עשיתי את הכל בעצמי, לבד, באוניברסיטה העברית. אחר כך שהמשכתי למכון ויצמן וראיתי איזה קיטים יש להם, שבכמה דקות אתה עושה עבודה של סמסטר שלם, אז אני אמרתי, אוקיי, יש פה ביוגנים, יש פה ביוכימיה, יש ביולוגיה מולקולרית. יש מצב שגישות וצורות עבודה ישימות גם לגבי רעיונות והמצאות. ואז בעצם בשיטות של ביולוגיה מולקולרית יכול לדבר לי. עכשיו, ביולוגיה מולקולרית זה אוסף של טכניקות שממשות את ההצלחה הגדולה ביקום של האבולוציה. זאת אומרת שההצלחה נובע מספר עצום, עצום, עצום של כישלונות. פתרונות של מינים של משוואה, ויש לך סלקציה בפנים למה שעובד. חצי מהתואר ביולוגיה, למשל יש כל קורס התנהגות בעלי חיים, עקרון ההכבדה, בסופו של דבר יש לך זה משוואה, מתמטית, אנרגיה, חלקי, כמה אנרגיה, חלקי שכפול. זהו. עקרון ההכבדה הוא נתפס עכשיו, כן? למשל, של המוצא אבי, כן. בתור דוגמה, זה נתפס אחר, אבל זה נחשב עכשיו באמת משהו מושתת כאילו ומבוסס, מדעים או שזה עדיין בוויכוח, כי אין לי מושג איך זה, איפה זה עומד. תראה, כמו כל מודלים של התנהגות של בעלי חיים, אתה מגיע בעצם להבין שבעצם הייתה פה איזושהי אסטרטגיה שהיא הצליחה, עובדה הגנים האלה הומצח, ועכשיו נסים למצוא לזה צידוק בצורה מדעית. ואז זה אומר שה... למשל, בנקרון ההכבדה יש כאילו טרייד-אוף בין כאילו כמה זה כבד לך הקרניים הענקיות האלה לבין כמה אתה אטרקטיבי בין הנקבות. אבל אם יש לו יכול לסחוב את זה, אבל כנראה הוא אחלה גבר. כן? דרך אגב, כן? בטבע... כאילו, מתהדרים, וכאילו מחזרים אחריהם, בן אדם זה הפוך. אז
אז אמרתי, אוקיי, הדבר הזה, שזה אומר בעצם שההסתכלות היא יכולה להיות אחרת לגמרי. שבעצם הצלחה מאוד מאוד גדולה נובעת מזה שהרעיונות מושמדים. כן? למשל, יש איזה חבר שעובד בקריאיטיב, אמרתי לו, state of mind, כשאתה בא בבוקר, כל בוקר לעבודה, קוראים לך את הצורה הרעיונות שלך. כאילו, לוקח זמן כאילו להתנקל מזה. עכשיו, זה גם כמו רעיונות, כמו שאתה נורא אוהב לגדל תינוקות שלך, אז גם אנשים... בעצם הדבר הזה שהתחלתי במקום של להשביח את הרעיונות, בעצם נכנס לי בעצם נושא של תקשורת בין אנשים. אז בעצם השיטות שאמרת כאילו, צורה כאילו קרה והכל, פה שטויות שעשיתי בעברי, בשנת 2009, אני באופן כאילו ספונטני יצאתי קבוצה של חלק חברים שלי, ואז קבוצה של מהנדסים, מורים, עורכי דין, יועצים עסקיים, מנטורים. הרעיון היה, התחלנו לפגש עם 12 פגישות, כל אחת דו שבועית, והרעיון בפגישה, בקבוצה הייתה שיבצרו חיבורים, להרים רעיונות, סטארט-אפים, ו... עכשיו, זה היה משהו אקראי, כאילו, out of the blue. היו המון המון טעויות שנעשו, אבל סטטיסטית, אנחנו השתמשנו בקבוצה של פייסבוק, היו משהו כמו, עשינו... משהו כמו 30 סיורים מוחות על רעיונות, שחלק לא קטן מזה היה גם עוד דברים שרצו בקבוצה של הפייסבוק. גם התהליכים ראיתי בדרך הקשה שבן אדם בא ואנשים לא עפים על הרעיון שלו, הוא מאוד לא אוהב את זה. סיורי מוחות, קטסטרופה, לא הייתי מודע כמה שזה לא היה נכון, שמשל היו כאלה ששם ישראלים רעיונות טובים, כמו עתים, נשארים של עתים על פדיו. אז היו כאלה שכאילו, לא יכולים לפתוח את הפה. אז יש לי חברה שהיא מורה, מה אתה רוצה להישאר? אתה חושב שאתה מדבר את השאלה, פתאום אנשים, אתה יודע, אתה נותן בן אדם לבטא את הרעיון שלו, אבל בשנייה הם פורחים. ואז היו, יצאו משם שני פרויקטים יחסית רציניים, אחד, שני חבר'ה, שלושה אנשים, חדרו, עשה להם כל מיני, היו כזה חומרה ותוכנה, עשו, הראו אב טיפוס מאוד מהר, ואנחנו הולכתי מזה. הרעיון השני היה של ניבי יודי, של אישה שהייתה שמה. ואנחנו הבנו שיש דברים שצריך לדעת לעשות כמו שצריך. אחד היה, איך באמת בונים את השיטה הזאת, צורה כזאת שתעבוד, שיטה, מודל גנטי של נקרא NeuroNet, שהמצאתי ותוך כדי ריצה הבנתי שזה מה שקורה, איך עושים את זה, וכמו שבדיוק אתה הסברת, שפייסבוק הוא כמו... הוא נהדר למסיבה, לכאן ועכשיו. שבעצם, עם כל הטכנולוגיה, בעצם שום דבר חדש לא יוצא. נכון. מתחת לבית ישבנו, קשקשנו, יש לך וואטסאפ. אתה בא למסיבה, יש לך פייסבוק. יש לך כל מיני דיונים משעממים, יש לך את הדיונים עם התגובות. ואמרנו, צריך להיות משהו חדש, משהו אחר, שירתה את זה. עכשיו בואו ניקח, נרוץ במורת את הזמן, אני רץ, כאילו כמעט 10 שנים, אני פעם בשבוע לפחות נפגשתי עם אנשים, דיברנו, תחנו, בואו נתחברו, אפשר לפתח את הרעיון הזה. באיזשהו שלב, בדיוק פיתרו אותי מלביט, ואז את הסייקל הזה של בתור שכיר, פיתרו אותי עוד עבודה, פיתרו אותי עוד עבודה, כמו שבאמת עברתי סייטי 6 שנים אותו מקום. היה לי תחושה שמשהו פה לא רגיוני, אז איכשהו עצרתי ועשיתי קורס פיתוח ווב בחינם של עמותת הסדנה לידע ציבורי. והטכנולוגיות השכיחות שמה, זו עמותה שמכיר, שמעת עליה? שמעת שם, אבל... זו עמותה, מגישים פעם שבוע בגוגל, תקציב העמותה הולך על בירות וחטיפים. באים, מפתחים, משנה וסלטה של התעשייה, כותבים בחינם ובאופן סורס, אתרים להנגשה של מידע ציבורי. למשל, כנסת פתוחה. תקציב המדינה פתוח. זאת אומרת, תקציב שמוצלל מוועדת הכספים. אתה יכול לבוא אתר, לראות סעיפים תקציבים לפי הגודל שלהם, והצבע אומר אם ועדת הכספים נגע בהם או לא. אוקיי. למשל, סתיו שפיר והכל, היכולת שלה להשפיע נבע מזה. אז באתי לעמותה, באמת, אני הגעתי, לא הבנתי איזה כמה פגיר הייתי, שבאתי לעמותה, יצגתי לי מצגת, אנחנו לא רואים מצגת.
לפעמים הקשורות קוד שעובדות, זה עמותה שמתכנתי. אוקיי. עמותה עשתה, אז באתי לשם, למדתי את הקורס, קורס פיתוח ווב, כאילו הקליטה, וקורס כזה של כאילו, תבין, אני אחרי 20 שנים של ניסיון בתוכנה והכל, שעברתי את הגיבוש שלהם, עשו אותי קטן, קצוץ, אפס, מובס, אפס, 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 כלום. אבל פתאום היה לי את האלגוריתם שלי, והפשן שלי היה להוציא אותו לפועל. ואז עברתי את הקטע של, קיבלתי בעצם כלים לפתח אותו, נכנסתי בפייתון, פיתוח ווב, כאילו חזק, הרמתי, מימשתי את האלגוריתם הזה. זאת אומרת, אותו חיבור בין אנשים. השתמשתי בשיטות, למשל, איך שהמציא דוקטור חגי פולקמן, דוקטור לחוכמת המונים, המציא שיטה איך אתה מקיים דיון בצורה אפקטיבית, שהתוצאה שזה בא מתחום של ייעוץ ארגוני, איך לגרום לקבוצה של מבוגרים עם אגו, לסשן שמישהו מבטא רעיון, אומר כאילו, אומר מה הוא רוצה, איזה דבר הוא צריך, רוצה, 10 דקות, כל מי שרצה לדבר דיבר, גם אלה שתמיד שותקים, ויוצאים אקשן אייטמים. אז את התהליך הזה, לקחתי אותו, ובתהליך שלי, איך שאני לוקח קבוצה של אנשים, מעודד אותם לשחרר רעיונות, ונזרקים רעיונות ומתבשפים, החלק של הפרוליפרציה, של להגביר אותה, איך אתה עושה את השלב הזה שאתה יש לך כאילו, לוקח רעיון וכאילו עוזר לו, אז החלק הזה, המבחנה הזאת שם באמצע, זה הצורת תקשורת שהוא חגי פולקמן המציא במשחק, לקחתי אותו לכיוון אינטרנטי והוספתי רפרטואר של כלים, כלי תקשורת, כמו שפתחתי מודם כל החיים שלי, זה נראה אותו דבר. יש אתר, הבא בפיצ'רים, המשק משתמש שלו נראה כמו מתכנת אמבדד שנתנו לו פתח ווב, אבל כמו שפיתחתי מודם, אז ה-ICD שלו, הצורות הארגיסטרים שלי ללחוץ עליו, יש לי ווב APIs, שבעצם זה המשקים שככה אפליקציות ואתרים מדברים ביניהם להעביר את הדאט. אוקיי. זה מה שמשם. אז יש לי בעצם אתר, שכולו באופן סורס, הרבה פיצ'רים שעוזרים לחבר בין אנשים, וכתב התקשורת, ויש לי, כמו שיש רגיסטרים במודם, יש לי API שיכולים ללחוץ עליו. ואז, עכשיו, תוך כדי אמרנו דברנו כאילו אבולוציה, אז למשל, אז היו לי כמובן כאלה שעברו בעצם, כאילו, שקשב לי אתם להתפסף. מרגע שהגעתי לשיש לי דברים, אז כאילו, לא היה לי זמן, כאילו, להחזיק להם את היד, אז השתנתה הפאזה, והייתי חלק מהפרויקטים של העמותה, של סדנה, פרויקט קוטרלס, שהמטרה שלו, אוקיי, גלית איזושהי בעיה, שקפת מידע ציבורי, צריך לפתור אותו ביחד. אז נכנס פרויקט קוטרלס, חלק גדול מפיתוח אני עשיתי, באו להם מתנדבים, והמסוכה של להרים מידע פיתוח של קוטרלס במחשב ווינדאוס, לא הצלחתי לדבר בעיה אחרים, חלק בגלל שחבר'ה מדריכים שפינקו אותי, חלק מהדברים בניתי בעצמי. עכשיו אני יודע, כן, עכשיו אני, יש לי כבר אנשים שכבר מאפס ידע בפייתון, כבר מתקתקים אותם, על PC. אז יש לי בעצם, האלגוריתם של NeuroNet ממומש בעצם באופן סורס. באופן סורס, והתוצאה של זה, זה מערכת שחסרת אגו. למה אגו? כי למדתי בדרך הקשה, שחלק לא קטן מיוזמות של מרצון טוב ותנדבויות בין אנשים. אתה יודע, או שאנשים כאילו רוצים כאילו להרים משהו סטארט-אפ, מושמדות על הרגע של, רקע של, אני אוהב לעבוד במיילים, אתה אוהב לעבוד בוואטסאפ, ואני אוהב לעבוד בפייסבוק, ואני אוהב בלינקדאין. לכל אחד שהוא רוצה לשאר באזור נוחות שלו, אפילו על זה, דברים מתרופפים. אז יש בעצם, אז יוצא מזה, שאת המשוכה הזאת, איך אני עובר? בזה ש,
לא, בטוח שלא חשוב לי שמישהו ידע שיש כזאת מערכת נוירונית או קוטרלס. זה לא משנה. יש לי מערכת שימצאת באיזשהו מקום בענן, או בשרת שלי, או בשרת ארגוני, או בשרת של עירייה. שפה של אובייקטים סטנדרטיים, אבל את ה... איך מתחברים ומשתמשים, זו שאלה שכמו אבולוציה. אין לה פתרון אחד, אבל למשל, אם הקהל יד שלנו ילדים, אפשר לצאת עם ילדים של משפחה, אז הממשק שלי מראה כמו פוקימון גו. יש לך רעיונות והבטחות, נמצאים על המסך, נמצאים על ה... במרחב. וכל קבוצה, אתה עושה לאפיון, כאילו, אתה משתמש, אתה יכול לעשות עוד אפליקציה ועוד אפליקציה ועוד אפליקציה. עכשיו, מה המודל? אני ממשיך את הפרויקט הזה לקיים בפורמט דומה שיש לסדנה ליד הציבורים, שזה פרויקט, זה win-win-win situation. זה פרויקט שאנשים באים בהתנדבות, מהכיף שלהם מפתחים אותו. תוך כדי עבודה לומדים פייתון, בצורה של פרקטיקה, לא קשקושים, לא... היום נלמד משתנים ולולות, אלא מביאים בראש. גם לומדים פייתון, והמטרה היא, מודל הוא להרים להנחתה. אנשים שעשו כסף. למה? כי מכיוון שיש לי כאילו את המודם הזה, מערכת, ויש API'ים קיימים, אני עכשיו אראה להנחתה, אני רוצים להגיע לעשות הקטונים. אוקיי, יש פה ממשקים, אתם מפתחי אפליקציות, תעשו כסף מפיתוח אפליקציות. תוצאה שכל אחד יתחבר למערכת באפליקציה חדשה או במשהו חדש, אבל כולם יהיו מחוברים כולם. זאת אומרת, נניח הדיפולט זה שלאנשים להחליף מספרי טלפון, שמי שלא, אין לו טלפון, פחות מכיר בן אדם בעל פה, זה מחנה משותף לזה, אני מכיר כבר אחרי. אז ה-added value של המערכת הזאת הוא ליצור את החיבור בפנים. זה לא משהו שהוא לניהול משימות כמו טריילר, זה לא משהו לכתוב מסמכים ביחד כמו גוגל דוק, זה לא משהו של כאן ועכשיו כמו פייסבוק, זה משהו רק לחיבור. עכשיו, יש אפשר לראות הרצאה שביוטיוב, היה כנס של חקר מדע ותודעה, הראשון באוניברסיטת תל אביב, הכנתי הרצאה של בניית חיבורים תודעתיים לשיתופי פעולה. במרצה, בתהליך הכנה של הרצאה, אז... מי שהכנתי להרצאה, דוקטור אלי אלון, אז הוא, כמה שההרצאות כאילו כמו טט, הוא אמר בואו, אז הוא כאילו קלש מן כל השטויות, הגענו כאילו ללמה. מסתבר שהלמה, שלמה עשיתי את הכל זה, כי אני חושב, הרבה יותר מהר למה שאני מדבר. ושמי אני כאילו, מתבייש ברמות שאני חושב לשולחן, להביא, תביא לי את המלך, אני כאילו. אז יצא שאתה הדבר הזה, כמו לנוס טוב, אתה פסיכופה, זה ציופת. אז בעצם מה שבניתי, בעצם מערכת שמאמנת אותי בפעילויות של להיות בפעולה. היא גם מודדת וגם מתגמלת בסקורינג על פעילויות טובות, למשל כאילו מובטחות, או שאתה מוכן לשתף, או ש... שראית שאתה לא עושה משהו כמו שצריך, אתה ביטלת בזמן, אפילו אם צפית התעדכנת במשהו חדש, גם לזה אתה מקבל נקודות. וגם אתה... ונכנס בפנים גם למשל, גם מודל תגמול. למשל, כדי לממן את השיש עליך פה, אתה תצטרך לתת 50 מ"ק. איך תרווה 50 מ"ק? יש רשימה בקוטרלס, כן, אני מדגיש שמבחינה של חוויית משתמש אין פה הרבה גאווה, אתה יודע מה ההפך, סליחה, אין לי מכשיר נחיתות, אני שאמבדד מעולה, שזה המקסימום שזה כאילו לבוא הצד השני. שבניתי עם האתר, לפחות מבחינה מובי שלו כלום, סוג של מקרטע, גם לי פעמים קשה להפעיל אותו, באגים זה טוב, כי... עכשיו, יש לי פה סקורינג שהוא הבסיס המדעי שלו שם. בפנים זה איזשהו דירוג שהנחתי שהוא חשוב, על מה אני רוצה לתגמל יותר ופחות, והסקורינג פה מגיע ממספרים ראשונים נחמדים. שני. כן, שיהיה קשה לעקוב כמה הרווחת ממה.
והם מקבלים סקורינג, ואתה מקבל את הסקורינג, אז אתה יכול, זאת אומרת, אני יכול להנפיק פרסים, תבוא תנה, ויש פה ממש חנות של קופונים. של קופונים, מה? אה, לא, זה לא, זה לא. אוקיי. שעה של הרצאה עם כניסה חופשית ופומבית. לא, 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 אה, כן. חד פעמית לעבודה ולהשתתפות בסדנה. כן. זה. כן, יש פה... מה זה? כן. זה מחיר. זאת אומרת, אני בכוונה, הרבה אנשים, אה, זה לא בחינם? אני אומר, טוב, תוכלו משלם 50 שקל, או במקום את 50 מימקש. שכל הסיפור לעשות את זה, זה רק כאילו... לשתף שני דברים, כאילו, זה הכל. אז אני אומר, זה... זה כאילו, זה הייתה התנהלות. עכשיו נמצא מצב ש... להגיע למצב הזה של להרים הנחתה. זאת אומרת, יש לנו גם פרויקט שאנחנו לומדים תוך כדי אופן סורס, וגם בעצם בונים משהו שתוצאה של חיבור יותר טוב בין אנשים. למשל, יש פה איזושהי חלוקה וירטואלית, אנחנו רק לכל מיני מתחמים, למשל, בדקתי עם ילדים שבבית, והיו ממש, זה יצא ממש ממש נכון. אחד המודלים שחשבנו, עושה לי שחברה קואוצ'רת, מיכל אילך, אז שבעצם הדבר הזה יכול להיות כאילו כלי טיפולי נלווה למשפחה שעובדת טיפול בהפרעות קשב. שבהתחלה את השיעורי בית עושים דרך האתר, כאילו אותם, לאזור אחד לשני, ואז בעצם התנהלות המשפחתית, כל בצורה כיפת משחקית בתוך האתר, ואז צריך לשלם, אבל שיהיה אתר שמספיק בטוח לילדים. זה לא יתרומם. והמודל הזה השוב שמתייצב, שמאוד מאמין בו, שבעצם פה מערכת שמתפתחת, שכמו שמודל שמידע ציבורי עובר בעולם, שכמו שממשל מנגיש את המידע, נותן לגורמים אזרחיים להביא אפליקציות, אז זה ככה אני רוצה שזה יהיה. זאת אומרת, יש את האתר, יש לנו בתור SDK, אז יש אפליקציה אחת, אני תסורסים שלה, של אפליקציית אנדרואיד, שמתחברת לקוטרלס, יש אפליקציה אחרת שאני, בזמנו פנוי בלי שורה אחת בג'אווה שכתבתי, אז פיתחתי, כשלקחתי את הישות ה-API'ים של גוגל, יש את ה-API'ים של גוגל, מכיר את זה? תגידו, אתה נכנס, יש קוטורל נחמדית, אתה נכנס, מגיע טוקן של, טוקן כזה להשתמש ב-API'ים של גוגל, ו... ערכתי לו מהטקסטים שלהם, אל תשכח. מה? של גוגל, מכיר כל מיני שטויות, למרות שאני... אז זה נראה ככה בצורה גורפת, למשל, זה מה אנחנו נמצאים פה. וכן, בחדר גיאוגרפי, אז יש יוזמות. למשל, פה יש חנות לנרגילות, פה ממול. אז מישהו עבר ליד החנות ואמר, אני צריך לעשות משהו להגביל את הגיל בשימוש לנרגילות. מישהו כאן אמר, רוצה להגיש תביעה ייצוגית נגד עיריית גביית ארנונה. למשל, הדוגמה הוא דוגמה אמיתית. למשל, ברחוב שלי, מישהו שבר, רצה שאנשים יעזרו לו. לקבל תלושים של ארנונה, לבדוק אותם. אז איך הוא הגיע לאנשים שנמצאים באותו רחוב שלו? הלך מבית לבית ותלה בלוחות מודעות, תלה רודוך מודעות בנייר. אז פה אנחנו, אתה יודע, הפעם שהיינו ילדים, היינו קוראים, בוא לשחק, אז את הדבר הזה, אנשים, מתחת לאף שלך אתה יכול להגיע, להתחבר בין התושבים. אז ויש כל מיני קהל יד, למשל, הפיינו פה, למשל, קהל יד, בחור, בן יוסי, בן 17, היום שהוא נראה ככה שהוא מהבוקר בערב ונמצא, אחר הצהריים נמצא בתיכון, הוא הגיע הביתה די לבד בעצם, עם המחשב שלו והכל, והוא רוצה להכיר אנשים אחרים. אז הוא, אז פעם הבא שהוא איך שהוא יגיע, יקבל אומץ ללכת לשחק במשחק כדורגל, הוא יבוא והוא ימצא, איך הגעתם לפה? יש פה אפליקציה, ואז הוא יפתח, ויראה שבעצם יש אפליקציה כזאת, ששם שהוא יפתח, היה כשמישהו עשה כזה כדור של כדורגל, מגדימה, בואו נשחק כדורגל. עכשיו, זה למשל במקרה ספציפי, למשל, עשינו בצורה של, למשל, אפיון מהיר, אוקיי, יש פה אפליקציה שיכולה להתאים לקהל יד כזה,
ויש פה בעצם אתר, יש אפשרות של לחבר בנושאים, כמו פעילות ש... פעילות שקשורה לשוג URL, זאת אומרת, כל דבר יכול להיות מאחורי זה, יש אפשרות לעשות פעילות שנובעת מפעילות, פעילות נובעת מרעיון, נובעת ממשימה, יש חיבור בין תגים, יש לפתר ביניהם, יש גם חיבור בחתר גיאוגרפי, ובתוך היכולת הזאת היא לעשות סדר, מכל הבליל הגדול של האמבט יוזמות הגדול, בעיית של לפתור, להיצע אותם קדימה. ועכשיו, בשביל לעשות את זה, מן הסתם יש כל מיני עדי פיתוח, ואז מישהו אוהב ללמוד פייתון, לומד פייתון וזה לפתח בבקאנד, מישהו אוהב לדונות אנדרואיד, יכול לעזור לנו כאן קצת לפתח את ה-SDK הזה, בתור כל אפליקציה, דוגמה, בואו, תעשו אפליקציה שמשתמשים פה, ולהרים על חתם, שאנשים ירוויחו כסף. זה כמו למשל הראיית תל אביב עשתה, זה מודל הנכון, חשפה את ה-API שלהם, ואנשים באו, עשו אפליקציות. עכשיו, אני... חלק מהאנשים שתמכו בימי כוכב וראש העיר חדש שלו לשרון. מבחינתי זה דבר שגם מוזר, גם חיוני. מאחורי API האלה יכולים גם להיות דברים של עירייה. גם שאתה בא ואתה רואה איזשהו מידע גיאוגרפי, איזשהו בור פעור. גם דומה, כן. זאת אומרת, כל הקומבינציה, זה יכול להיות חלק ממערכת של מישהו, מישהו יכול לקחת את הסרבר ולשים אצלו בבית. הדבר הכי פתוח פה זה הארכיטקטורה, יש לי ממשקים של כל מיני דברים וירטואליים.